לחברת הכנסת איילת נחמיאס ורבין יש 10 דקות. בכנסת זה אוצר. זה הצעת חוק, הצגת הצעת חוק. כן, נכון. אז הצעת החוק שלך, ותודה רבה על שרצת ללא קיזוז. ותאמיני לי, יש לי המון ניסיון בשמירת זמן של חברי כנסת. ברור. רגע, את היית סגנית יושב-ראש. הרבה שנים. כן, זהו, אני זוכרת, אז אני ממש אהיה זהירה, ואני אפילו אנצל פחות את הזמן שניתן לי. אני קודם כל מאוד שמחה שהזדמן לי להקשיב גם למירי, גם ליעל וגם לאוסנת. הייתן מרתקות, זה תמיד תענוג להיות בחברת נשים כל כך מוכשרות. אני רוצה לספר לכם שמי שהזמינה אותי לכנס הזה זה דוקטור עמית קפלן, או כמו שהיא קרויה אצלנו, עמית קה. עמית סלע קפלן גם כי יש לה את הדרך שלה. אנחנו מכירות מהעבודה השקופה שלנו. כי אנחנו מגדלות את הילדים שלנו ביחד, את הבנים שלנו, מאוד גאות, מאוד אוהבות, מטפלות בכל הדילמות, במסגרת העבודה השקופה שלנו אנחנו מטפלות גם בכל הדילמות של גילאי ה-11, וחלק גדול מהשיחות שלנו מושקע בדבר הזה. אבל אני נוהגת לומר הרבה מאוד על העובדה, עצם העובדה שאני חברת כנסת בכלל, ותמיד הייתה לי קריירה, שזה ברור לגמרי שאני לא הייתי יכולה לעשות אותה בלי בן זוג מאוד מאוד תומך, ויש לי בן זוג מדהים. אבל האמת צריכה להיאמר, אין לו מושג מה זה עבודה שקופה. הוא מצפה להיות מתוגמל עבורה. הוא לא עושה שום הנחות בעניין. הוא איש מדהים ומפונק בו זמנית. וגם לי יש אחריות בזה. כי בסופו של דבר, אני מרגישה שאני לא יודעת לשחרר את השליטה. ואני נורא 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 רוצה, ובמובן זה אני חושבת שהדור שלנו הוא קורבן של המהפכה הפמיניסטית. ואני לא בטוחה שהייתי אומרת את זה אגב בחדר מלא בגברים, כי אני לא נהנית להודות נקרא לזה בחולשה של המהפכה הפמיניסטית. אבל אנחנו נמצאות בעידן שבו אנחנו רוצות לעשות את הכל, אנחנו לא מוכנות לוותר על שום דבר, אני גם לא מוכנה לוותר על להיות אימא. יתרה מזאת, אני נלחמתי כדי להיות אימא, כל הילדים שלי הם תוצר של פלאי הטכנולוגיה, ויש לי 3 ילדים שיהיו בריאים. ואני לא הייתי בן אדם, הבן אדם שאני היום בלי הזכות המדהימה שנפלה בחלקי לגדל אותם. ואני מנסה לגדל אותם, יש לי 2 בנים ובת, יונתן, אסף ואלמה שהם תאומים. ואני מנסה לגדל אותם מראש למושגים של שוויון, שזה יהיה ברור לגמרי, שאיכשהו מחלקים את המטלה. אבל אני אומרת, ביום שאני אראה את בעלי, לא יוצא מהבית ככה, אני תמיד מרגישה שיש איזשהו ילד שסוחב אותי פה. זה לא משנה, זה אגב וירטואלי לחלוטין, אבל ככה אני מרגישה. ואני מרגישה, למרות שאני מחבקת את איסורי המצפון שלי, אני מרגישה שזה מנהל אותי. אני מרגישה שזה משפיע עליי, אני מרגישה מניפיולטד בקלות. ולכן אני עוסקת, חלק ניכר מהזמן שלי בכנסת מושקע, באמת בטיפול הזה, בעובדה שהמעברים שלנו הם פשוט בלתי מנוהלים, אוסנת, ואת זה צריך להגיד. כי כשאני בשעה 8 בבוקר יוצאת לכנסת, או לפעמים לפני, אז אני כבר אחרי חצי יום עבודה. וזאת האמת, ואף אחד אחר לא יעשה אותה, וכנראה שגם אף אחד אחר לא יוכל לעשות אותה במקומי. ואם אני בשעה 3:15, שיונתן נוחת מההסעה ברחוב אלנבי, אני לפחות לחצי שעה אני את בן אדם אחר, כי אני רוצה לדעת באיזה מצב רוח הוא חזר הביתה, ושהיה לו יום בסדר בבית ספר, ומה האתגרים, ומחר יש לו להגיש עבודה בממוצע. ואני עסוקה בזה, ואני צריכה להגיד לבעלי, תשמע, כדאי שתנסה להגיע הביתה בשעה יותר סבירה, כי יש את העבודה על הממוצע. אבל מי שמנהל את זה בסוף, זאת אני, ומי שמנהל את המערכת יחסים עם המורים, זאת אני. ואלה המעברים, וב4:30 אני שוב נהיית עוד פעם אימא לרגע אחוזה, ככה רגע התאומים, טוב, הם די 5:30, הם כבר די מנהלים אותנו, אבל אתה יודע, הבייביסיטר החדשה, כן הוציא אותם, לא הוציא אותם, ושלא לדבר על לאתר בייביסיטרי טובה. אני חושבת שמיכל גרה מרגליות שיושבת כאן, מנכ"ל שדולת הנשים, ראתה אותי בכנסת די הרבה פעמים, מתיישבת פתאום מאחור, מחזיקה את הטלפון, מוכרחה להגיד לכן, חצי על סף בכי. כי באמת, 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 אנחנו נקראות, צריך להגיד את האמת. ואני לא מוכנה לוותר על שום דבר. ולפני 3 שבועות, כשהבן שלי אמר לי בצורה מאוד מאוד ישירה, תצטרכי לבחור אם להיות חברת כנסת או אימא, אני הסברתי לו שאין שום סיכוי שאני אעשה את הבחירה הזאת. כי אימא שלו אני אהיה לתמיד, ואני מתכוונת שכל החיים שלי, כמו שעשיתי עד היום שהוא נולד, מתכוונת שתהיה לי אפשרות לבחור מה אני עושה. ואני מבינה שזה קשה לו, ואני מבינה שזה מתסכל, וגם הסברתי לו, והוא זוכר, אתם יודעים, במאורפל, אבל הוא זוכר שגם קודם אני לא הייתי הרבה בבית. זאת אומרת, אני הייתי בבית. זה בדיוק העניין. זאת אומרת, אם היה מישהו צריך לפתח אפליקציה של אמא בסלולרי, אין מה לעשות, נו. אנחנו צריכות להגיע לעידן הזה. אחד הדברים שהיה לי מאוד מאוד ברור זה שאני אקים את שדולת המשפחה בכנסת, ואני אכן הקמתי את שדולת המשפחה הישראלית בכנסת, כי המשפחה בשנת 2016 היא משפחה בכלל בתצורה
שונה לחלוטין מעבר לזה שיש שלום הילד, שיש כ-27 סוגי משפחות, אם מודדים את זה מבחינה אקדמית, יש כאלה שיגידו יותר. אני, היה לי ברור שמישהו חייב להידרש לנושאים האלה, לעובדה שבמדינת ישראל, מגיל לידה עד גיל 3, אין פתרונות כלכליים שההורים יכולים לעמוד בהם. בואו, אני שילמתי בחודשים כשהתאומים שלי היו קטנים, אתה מתחיל את החודש במינוס 12,000 שקל. איך שאתה לא הופך את זה? זה כמובן שאתה, זה בכלל, איך אתה עומד בכלל בתזרימים האלה? הבלתי הגיוניים, לא משנה, ואני אומרת את זה בצורה גלויה, אני תמיד לשמחתי הרווחתי יפה, ואני אומרת לכם שזה עדיין מאוד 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 קשה. ואני כל הזמן מחפשת איזה חקיקה תומכת הורות. אז בשנה שעברה, החוק הראשון שהצגתי בכנסת היה חוק הכרה בהוצאות מטפלת. עכשיו, חוק הכרה בהוצאות מטפלת הוא בחוגים פמיניסטיים מסוימים נחשב חוק לא טוב. למה הוא חוק לא טוב? כי הוא לכאורה מטפל בשכבת הביניים ובמעמד הגבוה. אני אומרת לכם שזה פשוט לא נכון, כי כשאני נוסעת ברחבי הארץ, ואני עושה את זה לפחות פעמיים בשבוע, ואני מדברת עם הורים, הרבה מאוד הורים נעזרים בשירותי מיקור חוץ. וזאת האמת. כי אין לך פתרון אחר. כי רק רבע מילדי ישראל, הילד פה עם נעמת, רק רבע מילדי ישראל יש להם מקום במעונות המסובסדים. מה יש לדבר? משפחתונים לא בונים כאן. אז מה אנחנו נעשה עם הילדים שלנו? אנחנו נצא, נשאיר אותם בבית, שהחתול יטפל בהם? מה בעצם המדינה מצפה שתעשה? אני רואה אותך זזה עם הדקות. עכשיו, הכרה בהוצאות מטפלת, אגב, נפל על חודו של קול. נפל על חודו של קול. זה מאוד מאוד מצער אותי, אגב, כי אם זה היה מדובר בהוצאה על חליפות, על גאדג'טים למשרד, יש סיכוי שמישהו היה בודק האם יש טעם להכיר בהוצאות האלה. אבל הכרה בהוצאות מטפלת זה הרי על... זה על האמא. אף אחד לא חושב פה במושגים של הורים. וזה לא משנה אם זה שתי אמהות, שני אבות, בכלל לא משנה באיזה ורסיה. אז הכרה בהוצאות מטפלת נזרק דרך החלון, למרות שאני עדיין עובדת עם גילה גמליאל, עם השרה גילה גמליאל, על איזשהו פתרון אחר. בזמנו הם הבטיחו לה לעשות פיילוט בעניין. שוב, כאמור, אם זה היה על איזה שהם גאדג'טים מגניבים על טלפונים וזה, אף אחד לא הייתה לו בעיה לעשות פיילוט. גם רחל עזריה וגם אני הגשנו חוק לפיקוח על מחיר הצהרונים. כי זה באמת אחד הדברים שיכולים לשבור אותך. עכשיו זה מעניין, אני שנתיים בכנסת. בשנה שעברה שילמתי על הצהרונים, בכלל לא הסתכלתי על המחיר, כי התרגלתי, כי זה ברור לי, אנחנו מוצאים את הצ'קים, פנקס הצ'קים בכלל לא מסתכלים כבר. והשנה, אחרי ששילמתי את הצהרון, שילמתי גם לוועד גן, את מה שנקרא תשלומי רשות. ניגשתי לגננת, ואמרתי, תגידי, זה הסכומים שאנחנו משלמים? אני לא זוכרת, זה היה משהו כמו למעלה מ-1,000 שקלים. אמרתי, אלה הסכומים שאנחנו משלמים? אנחנו השתגלו, את התשלומי רשות, זה מותר לפי החוזר של משרד החינוך. כולנו רוצים שילדי ישראל יקבלו חינוך טוב ואיכותי. זה לא יכול להיות שרק להורים שיש יוכלו ליהנות מצהרונים איכותיים. אני מצטערת, זה פשוט לא הגיוני. אם יש דבר שהוא יעזור לשוויון ההזדמנויות החברתי, זה. זה נמצא שם. אני אספר לכם אנקדוטה. שמעון פרס, ממש זמן קצר לפני שהוא נפטר, ישבתי איתו לשיחה. הוא עסק בשני דברים בשנתו האחרונה. מזון לילדים, ואנחנו עוסקים הרבה מאוד בפיקוח על מחירי התמלים, תחליפי מזון לתינוקות. והדבר השני זה לימוד שפה שנייה מגיל שנתיים. בכל הארץ כמובן, כלימודי חובה. תקשיבו, כי הוא צודק. הוא פשוט צדק. אלה הדברים שמחוללים שינוי. אני עוסקת גם בדמי לידה לעצמאיות, איזשהו ניסיון אמיתי שלי, וכן כמי שהייתה עצמאית עד שנכנסתי לכנסת, להגיד, תשמעו, דמי הלידה, אישה שצריכה לעבוד, נניח שיש לה עסק קטן, או חנות, לא יכול להיות שדמי הלידה שלה ייפגעו כתוצאה מזה שהיא צריכה לעבוד. לא יכולה להגיד לכם עדיין ששכנעתי את משרד האוצר, אבל רתמתי לעניין את חברת הכנסת טלי פלוסקוב, ואני בכוונה מזכירה כאן עוד חקיות, כי אני חושבת שזאת כנסת שיש בה איזשהו קשב ונכונות לשמוע את הדברים האלה, ואנחנו כן מנסות למצוא איזשהו פתרון. אני הצעתי פי ארבעה משכר המינימום, אולי זה קצת מוגזם, אולי זה צריך להיות רק פי שניים, אבל נומי יודעת איך אתה מתחיל בחקיקה בכנסת, אתה מתחיל גבוה, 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 כדי שתוכל לרדת טיפה למטה. אני רוצה, לגבי, אגב, הזכרתם קודם את חוק יום לימודים ארוך, אני עכשיו רתמתי כמה מחברי הסיעה שלי, את יוסי יונה ואיציק שמולי ומנו טרכטנברג, אנחנו מנסים באמת לגבש איזושהי חלופה ליום לימודים ארוך, כי אחד הדברים שאמרתי בכנסת, אתם לא מרוצים מיום לימודים ארוך, זו לא אלטרנטיבה טובה ביניכם, אין בעיה, בואו תייצרו חלופה אחרת, בואו תייצרו חלופה מתאימה. אני מגיעה מהמגזר העסקי. ואני כל הזמן שואלת את עצמי, מה הפתרון הנכון לחופשת לידה? כי אני, בגלל שהייתי עצמאית, לא באמת הייתה לי חופשת לידה. פה אני מרגישה בנוח, יש פה נשים חזקות, אני מרגישה בנוח לומר את זה ככה. אני מאוד, הפסקתי להגיד את זה באיזשהו שלב, כי אני יודעת שזה גורם לנשים אחרות להרגיש self-conscious, להרגיש מודעות לעצמן ואין צורך, כי אני
יכולתי לצאת מהר ורציתי לצאת מהר גם אחרי שילדתי את התאומים. אבל אני רוצה להגיד לכם משהו על שאלת הערכת חופשת לידה. אני חושבת שזה ויכוח ודיון, עמית, אני מזמינה אתכם לעשות דיון בקרוב בעניין הזה, שולחן עגול, אני אבוא בשמחה. בכל המבחנים נדמה לנו שחופשת הלידה בישראל היא מאוד מאוד קצרה. אבל צריך להגיד משהו, חופשת הלידה במימון מלא בישראל היא קצרה. לא חופשת הלידה במימון מלא. באנגליה למשל יש 9 חודשים, אבל זה רק 39% לאורך כל התקופה. אני חושבת, וזה אני מפנה גם אליי, חוסנת, אני חושבת שאם אנחנו נשכיל לתת תמריצים למקומות עבודה, לייצר ארגונים תומכי הורות, זה יכול להיות יותר חשוב מבחינה תעסוקתית לנשים, מאשר הארכת חופשת לידה. עכשיו, אני לא מתווכחת אם כן שבועיים או לא שבועיים, שאלה המושגים שכרגע מדברים בהם, כי זה לא העניין. שינוי המציאות באמת יבוא רק מארגונים, לדוגמה, אינטל, בסדר? או בתי חולים שמקימים מעונות יום, או איזשהו מעסיק קטן שפגשתי לא מזמן, שסיפר לי שיש לו שתי אמהות יחידניות, וכשהוא קיבל אותן לעבודה לפני 4 שנים, הוא הודיע להן שהוא יממן את הבייביסיטר שלהן כשהן זקוקות לו. כלומר, השינויים, אנחנו חייבים לעניין של השינוי התעסוקתי לרתום לא רק את מערכת הממשלתית, שהיא כמובן חיונית בהקשר של המדיניות, אבל גם את המגזר העסקי, שהוא יהיה הראשון שיהנה מכך בתורו, ייהנה מזה גם המשק הישראלי, להערכתי גם בעלאת הפריון, שאלות התמ"ג והתרומה לתמ"ג. אני חושבת רק מילה אחרונה בבקשה, נעמי, סליחה, פרוגטיבה של חבר כנסת. לא הזכרתי את הסבים סבתות. לא הזכרתי סבים סבתות. רגע, נעמי, את סבתא, נכון? תקשיבי רגע, אני מוכרחה לדבר, רגע, אני אגיד לכם משהו, אני מוכרחה. סבים סבתות, זאת העבודה השקופה החדשה, האמיתית, זאת אומרת היא ישנה, אבל היא היום בעידן הזה היא הרבה יותר בעייתית. שבוע שעבר עשינו את יום המשפחה הישראלית בכנסת, עשינו כנס ענק, הגיעו 250 סבים וסבתות. תקשיבו. אני מתנצלת, אני פעם הבאה אני מעבירה הזמנה דרך עמית, אתם מוזמנים לכנסת תמיד. אני אומרת לכם ששם באמת, בדור הסנדוויץ' הכפול, המשולש, שם נמצאת הבעיה. אני מודה לך נעמי על הסבלנות, תודה רבה לך. תודה רבה. איילת, לפני שאת הולכת, את עוד לא ממש ותיקה. לא, אבל אני... אני אסביר לך למה. המשפט הארוך ביותר... הוא האחרון. המשפט האחרון, 8:56 על השעון, את הלכת 1:13, נסלח לך. תשובה ליונתן כשאת חוזרת הביתה. כן. אני אמא טובה רק משום שאני עושה דברים חשובים, אבל חכה, כשיהיו לך ילדים אני אהיה סבתא נהדרת. את יודעת שאילן גילון אומר שיודעים ילדים בשביל הנכדים, אז גם אני משתדלת להשתמש בזה. אני יודעת. אני מתנצלת בפניכם שאני חייבת. ותזכרי שפוליטיקאים באים והולכים, משהו שהרבה חברי כנסת ובמיוחד שרים בכירים לא זוכרים או לא התמיעו, אבל אימהות, נשות מקצוע, סבתות, הן נשארות עד הסוף. תודה.